הכנה לשינה. רבי ישראל מאיר הכהן, החפץ חיים, זכור למרים. פרק י"א. אמתי מוצאת הבריאה חן בעיני הקדוש ברוך הוא? בזמן שכלל ישראל אגודים יחד, ואין ביניהם שום קנאה ושנאה ותחרות, וכל אחד חושב בתקנת וטובת חברו. ואז הקדוש ברוך הוא שמח בבריאתו. ועל זה נאמר, ישמח השם במעשיו. ובדרך רמז נוכל לבאר בזה את הכתוב, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. רוצה לומר, אם תהיה אוהב לרעך כמוך, אז אני השם בתוככם, ואוהב אני את שניכם.